כירורגיה ושתלים במרפאה מבוצעים בתדירות מאוד מאוד גבוהה, כמעט אין פה יום שאנחנו לא מבצעים פרוצדורות כירורגיות. שתלים שהיום גם המודעות של הפציינטים וכל האוכלוסייה ליתרון הגדול הזה שאנחנו יכולים היום לשקם אנשים שאין להם למעשה שיניים בפה ולתת להם פתרון פונקציונלי, אסתטי, של פונטי, כן? של גם דיבור. השיניים יש להם תפקיד גם בדיבור, גם באסתטיקה, בחיוך שלנו ובפונקציה, באכילה. אנחנו יכולים היום לפתור את הבעיה הזו לאנשים שאין שיניים אפילו ברמה של חוסר שיניים טוטלי. אנחנו יכולים היום להחזיר שיניים על ידי שתלים. הטיפול הוא בעיקרון יחסית לא מורכב, די מיידי. אפשר היום להכניס מטופל בבוקר, לעקור לו את השיניים החולות שלו, להחדיר מ4, 8 עד 10, אפילו עד 10 שתלים, והוא באותו מעמד, באותו יום הוא יכול לצאת מהמרפאה משוקם עם כתרים זמניים, שנראים בצורה מאוד אסתטיים, הם מוכנים למעשה מלפני הניתוח, והכתרים מחכים על שולחן העבודה, ובתום הטיפול הם מותאמים לשתלים שעשינו באותו יום, והמטופל משוחרר הביתה עם מערכת שיניים חדשה, שיכול לתפקד עליה בדיוק כמו שהוא תפקד עם השיניים הטבעיות שלו.